מר משולשי וגברת משולשת, מאת ריקי וקן. היום בעיר שמש מחייכת, פגש מר משולשי גברת משולשת. הוא אמר שלום נחמד, הרים מעט את כובעו אחד. גברת משולשת כן אמרה שלום, יחד הם דיברו מילים משולשות. ובין חורשים יצאו לחפש חברים משולשים. על עץ בגן מצאו תלוי כובע של ליצן, ראו אני משולש מצחיקן. מאחורי יער ראו תזמורת מנגנים בשלושה מיתרים, ומשולש מקיש מזמר שירים. מר משולשי וגברת משולשת בחדר רעבים. על צלחת מוגשת אוזן אמן משולשת משמחת, אכלו אותה ביחד בנחת. מר משולשי וגברת משולשת ביום בהיר, בשמש מחייכת.